מוכנים? לא, לא. לא שומע את עצמי, או. בסטריגמבו. אפשר להתחיל? ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירביה. תודה מיוחדת לרב עופר אלקיים על קיום ההרצאה הזו. הערב יהיה לעילוי נשמת הורי היקרים ולעילוי נשמת הרב חיים יעקבי בן חממה מנוחתו עדן. יערית בת אסתר, מנוחה שלמה בעזרת השם וזכות המצווה תעמוד לה. אדלה בת רוזה, תזכה שהמצווה תועיל לה. בכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, וציוויתי את ברכתי בשנה השישית. כבר הורה לנו החכם מכל האדם, אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. אור החיים למעלה למשכיל. מי שמשכיל צריך לדעת שאורח החיים כל הזמן יהיה למעלה. תמיד להיות במצב של עלייה. למען סור משאול מטה. אם אתה לא עולה למעלה, אתה יורד למטה. אין מצב ביניים. אין הפסקה. אין מצב עמידה. כדי לסור משאול מטה, צריך להיות תמיד למעלה. כך מאיר הגאון, שאם אינו מתאמץ להיות מתעלה תמיד, ממילא מוכרח לרדת. כי אי אפשר לעמוד במקום אחד ברוחניות, או עולים או יורדים. ומצאנו במשנה שרבי אליעזר סובר שהדרך הטובה שידבק בה האדם היא עין טובה. ההפך ממנה, הדרך הרעה שעליו להתרחק ממנה, זה עין רעה. כך מובא באבות פרק ב'. וכן כל התנאים אמרו שם דבר והיפוכו. אז רבי אליעזר סובר, הדרך הטובה שיעבור לו האדם, עין טובה. דרך רעה שצריך להתרחק ממנה, עין רעה. נמצא לפי זה, שאם משתדל להשיג עין טובה, היא המפתח לכל המעלות. ואם אינו משתדל, אז הוא יישאר עם עין רעה, שהיא יסוד כל העבירות. למה? כי אמרנו אור החיים למעלה למשכיל, צריך לעלות כל הזמן. אז כשאתה משתדל כל הזמן להשיג את העין טובה לעלות למעלה, אתה מתרחק מהעין רעה. אבל אם אתה לא מחפש לטפס ולעלות, אז אתה נשאר עם המידות הרעות, עם העין רעה. הרי שאם חסר לו מהמעלות, לא רק שהוא לא יהיה בעל מעלה, אלא הוא נעשה בהכרח בעל חסרון. הברטנורא מסביר שעין טובה זו מידת ההסתפקות. מה זה עין טובה? אדם שמסתפק במה שיש לו. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו, במה שיש לו. זה מידת ההסתפקות. פירוש שאינו מבקש מותרות, מסתפק במה שהוא צריך, ולא מחפש שיהיה עוד, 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 עוד מותרות. ואינו מקנה כשרואה שיש לחברו יותר ממנו. זה נקרא עין טובה.
ומי שאין לו עין טובה וחסרה לו מידת ההסתפקות, ידוע היטב מה עולה בחלקו. הוא נעשה עבד נרצע להשיג את תענוגי העולם, והולך מדחי אל דחי עד ששוכח לגמרי מעניין תורתו ועולמו, מה המטרה שהוא הושם בעולם הזה. אותו דבר בעניין שמירת שביעית, שנת השמיטה. כדי לדקדק בשנת השמיטה מוכרחים לעמוד בניסיונות קשים. מי שאינו עומד בזה, לא רק שהוא לא קנה מעלות, אלא הוא יורד לשפל המדרגות. כי צריך כוח נפשי גדול בשנה השביעית, שאדם שיש לו שדות, כרמים, פרדסים, להפקיר את הכל, שכל אדם יוכל להיכנס ולקחת בלי רשותו. צריך כוח נפשי גדול. לכן שומרי שביעית נקראים גיבורי כוח. רואה את פירותיו נאכלים על ידי אחרים, והוא כובש את יצרו ולא מדבר. והוא בעצמו צריך לבטוח בקדוש ברוך הוא, שכל השנה הוא לא יעבוד. לא יזרע, לא יחרוש, לא יקצור. כל השנה. השדות, הכרמים, הפרדסים, הכל הפקר. וצריך לבטוח בקדוש ברוך הוא במידה כזו, שסומך על הנס, שיספיק לו הקדוש ברוך הוא בשנה השישית לשלוש שנים. במידה ואדם משליך על הקדוש ברוך הוא את יהבו ובוטח בו, אז ודאי שבאותה מידה תהיה הצלחתו. ועל זה אפשר להעמיס את הפסוק אמת מארץ תצמח. כאשר יש אמת מארץ, כשאדם ששוכן בארץ הוא עושה את המוטל עליו על פי השם, אז באמת הארץ תצמח, אפילו שהוא לא עושה שום פעולה. היא לא רק תצמח, אלא לשלוש שנים היא תיתן יבול בשנה אחת. הארץ תצמיח פירותיה בשפע. וכבר אמרו חכמים זיכרונם לברכה, שאין פירות באים לידי ריקבון, אלא מפני דרכיהם של בני אדם. כשדרכו של אדם לא ישרה, לא הגונה, לא בסדר, אז הפירות שלו מרכיבים. אבל אם הוא אדם ישר, והוא מצטיין במצוות, פירותיו אינם מרכיבים. כלומר, מעשה האדם ומידת זכויותיו, הם קובעים את הצלחת היבול. יותר מזה מצאנו בגמרא, שכל קיום העולם כולו תלוי באנשי המעלה. מי אלה אנשי מעלה? לא תאמינו. תולה ארץ על בלימה. אין העולם מתקיים אלא בשביל מי שבולם עצמו בשעת מריבה. יש מריבה? בן אדם יש לו מה לענות, ועוד איך יש לו מה לענות, והוא בולם את פיו בשעת המריבה, כל העולם עומד בזכותו. תארו לכם מה זה הכוח הזה של בן אדם שיכול לבלום את פיו בשעת מריבה. וזה ידוע לנו ממה שגילו לנו חכמים זיכרונם לברכה. אבל במה שנוגע לתבואה של השדות שלו, יודע כל אחד בחוש שאין לו שום הבטחה שאחרי כל הטרחה שהוא חורש וזורע, שאכן יצליח. אין לו הבטחה.
ומוכרח לסמוך על הקדוש ברוך הוא שירדו גשמים במידה רצויה בזמן הנכון, ושלא יתקלקלו הפירות מהפגעים שעלולים לבוא. בימים האחרונים ירד גשם באמצע מאי, גשם שאומרים חכמים שהוא ברכה, ומי ששוטה טיפות מזה מתרפא מחוליו. אבל זה פגע גם ביבול ב-15 מיליון שקל. אז הנה היה יבול, והשם החליט יום יומיים להוריד גשם, לחלק ברכה, לחלק כללה. אין הבטחה, אין הבטחה. אדם יודע בחוש שאין לו הבטחה, גם אחרי שיתרח, יחרוש ויזרע, אין לו הבטחה שזה יצליח. מוכרח לסמוך על הקדוש ברוך הוא שירדו הגשמים במידה רצויה ובזמן הנכון, ושלא יתקלקלו הפירות מהפגעים שעלולים לבוא. לכן אמרו חכמים, אדם מאמין בקדוש ברוך הוא וזורע, זה נקרא אמונת סדר זרעים. וכתוב בפרקי דרבי אליעזר, אדם שוכב ישן והקדוש ברוך הוא סומך את הארץ ומשקה אותה והיא נותנת פירותיה. אדם הולך לישון והקדוש ברוך הוא מטפל לו שהפירות יצמחו. אם כן, הסברה הפשוטה נותנת שצריך זכויות כדי שהקדוש ברוך הוא יצליח את דרכיו של האדם ושיראה ברכה במעשה ידיו. אם יש לך זכויות אצל הקדוש ברוך הוא, אז הוא ייתן לך, אדרבה, ישפיע עליך טובה וברכה. כאשר האדם מכיר את האמת ומתחזק באמונה בקדוש ברוך הוא ובוטח בו, אז השמיטה השנה הזאת תהיה לו עלייה רוחנית. כידוע, השנה הקרובה היא שנת שמיטה. אבל זה שלא יתעמק בדבר לעשות לו ניר בלבבו, מי שלא מתבונן מה הטעם של השמיטה שבה קונים ביטחון בקדוש ברוך הוא, ובשנה הזאת מתפנים ללמוד תורה ולא הולכים לעבודה. אם אדם להוט אחרי רווחים בלתי קשרים, וואה, אפשר להרוויח בשמיטה, לעשות קומבינות. אז שנת השביטה השביעית תהיה עבורו לצור מכשול, לאבן נגף. לא רק מי שעובר על עיקרי דיני השביעית, אלא אפילו נזהר לקיים את כל העיקרים, והוא רק נכשל באבק שביעית, והוא עושה סחורה בפירות שביעית, שאין זה אלא איסור מצוות עשה, כבר קרה לו שוחה וגורם לעצמו, שימו לב, שירד מנכסיו עד שימכור את ביתו לאמה, כזה עני הוא יהיה. אי אפשר להרוויח על חשבון הקדוש ברוך הוא. לא, לא מרוויחים, רק מפסידים. ויש כאן מוסר השכל גדול. איך אדם כזה שנבהל להון, נעשה זריז ונפסד, והוא ימית על עצמו אסון, ועל בני ביתו, וכל רכושו ירד לטמיון באופן רע. אבל אילו היה מתרומם לקיים את המצווה למרות כל הקשיים, היה מגיע למעלה גדולה. ועכשיו שהוא נכשל בה, ירד לשפל המדרגה, עד שנהרס כל המעמד החומרי והמצב המשפחתי. לא להתעסק בשביעית עם הקדוש ברוך הוא. שבת לאדוני, ושבתה הארץ, שבת לאדוני. אתה מחלל שבת, שנה שלמה. תיזהרו לא לחלל את השביעית. לקנות רק פירות שאין בהם שום חשש של שביעית. עוד יסבירו לכם בהמשך, ויחלקו בטח גם חוברות בעניין. מכל מקום,
השביעית זאת שנה שבה לא עושים מלאכות באדמה. מי ששומר על זה נקרא גיבור כוח, והשם ישלם לו, וציוויתי את ברכתי פי שלוש. מי שיתעסק עם הקדוש ברוך הוא וינסה לקמבן, יפסיד את כל רכושו. מזה עלינו ללמוד כמה חשוב לפלס את הדרך כדי לכוון לרצון התורה, שאז בלי שום בהילות, בלי פזיזות, בלי עמל מרובה, אדם יזכה עם בני ביתו לברכת השם וציוויתי את ברכתי. כמה מאושר מי שהולך בדרך התורה יכול לשכב שנה במנוחה על מיטתו, ללמוד תורה, לסמוך על הקדוש ברוך הוא שלא יחסר לו פרנסתו. אבל אלה שדוחקים את השעה ורצים לעשיר בכל דרכי החריצות, מסכנים, גוזלים את מנוחת נפשם, נעשים בעלי מום למצוות, ואם מרוב תרדותם מוכרחים לעבור על איזה מצווה קלה, אין ספק שיצא שכרם בהפסדם, בסופם שהם ינחלו רוח. אם אנחנו חושבים שהתורה מבקשת מאיתנו שאנחנו נתנהג בדרך רגילה כזאת, חפיף דליל, דתי כזה, דתי לא ני, נהנה משני עולמות, גם וגם, יש לנו טעות גדולה. התורה דורשת מכל אדם ואישה את הדרך הגבוהה, שנעבוד את השם בדרך הגבוהה. היא לא דורשת את זה מיחידים, צדיקים בלבד, מכל כלל ישראל. איפה אנחנו רואים את זה? בשמיטה. כי באמת קשה מאוד, ולמעלה מן הטבע הוא, שאדם לא יזרע ולא יאסוף שום תבואה, ויעזוב הכל על ההשגחה. זה קשה מאוד, ומצווים את זה על כולם ביחד באותה שנה. והראיה שהתורה כותבת את זה כשאלה, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית אם אנחנו נעשה ככה? ממתי התורה מתחשבת בשאלות של אנשים? כל אחד ישאל שאלות והתורה צריכה לענות לו? השם אמר וזה הכל. מה פתאום היא כותבת פה את השאלה? וכי תאמרו, מה נאכל? האם התורה תכתוב כל רצון שמבלבל את מוחו וליבו של אדם בתורה לשאלה? אבל פה אנחנו רואים שהתורה כן כתבה. למה? כיוון שזה ודאי קשה למעלה מדרך הטבע. וצריכים לזה גבורה גדולה להיות מאנשי חיל, אבירי לב בשלמות הביטחון. גיבורי כוח עושה דברו. אדם רואה את הכרם, את הפרדס שלו, את כל היבול לנגד עיניו, והוא שותק, כל אחד יכול להיכנס ולקחת. אז טוב, אז אם זה דרישה מאיתנו, דרישה גבוהה, והתורה מודה שזה מעל הטבע, הבקשה הזאת, אז אם אדם היה נכשל בזה, היינו מצפים שהעונש יהיה קל, כי זה דבר קשה מאוד לעמוד בו. אז אם אדם נכשל, מה אתה מצפה ממנו? בסך הכל בן אדם. אז מה צריך לתת לו? להתחשב איתו ולתת לו עונש קל אם הוא נכשל. אבל אנחנו רואים שזה לא כך. לא כך. העונש חמור. שהרי כל גלות בבל שיצאו בני ישראל, חרב בית המקדש, ונעקרו מאדמתם וגלו 70 שנה לבבל, כל זה בגלל שלא שמרו שמיטה. אתם שומעים? עוקרים את כל ישראל מבתיהם, מפסידים להם הכל, גוזלים להם את האדמות, את הבתים, הורסים את בית המקדש, גולים, הורגים בהם. למה?
בגלל שהם לא שמרו שמיטה. אבל שמיטה זה מצווה קשה, זה כמו מלאכים. כן? השם רוצה שנהיה מלאכים. כן? אין עונש קל, עונש קשה. אתה חייב לעמוד בזה. אין מה לעשות. עד שחכמים אמרו, אדם נושא ונותן בפירות שביעית, אם הוא מסתחר בזה, סופו ימכור את מטלטלה ואת ביתו ואת ביתו. כל זה מוכרחים אנחנו לומר, שגבורת הנפש והממשלה שאדם מושל ברוחו, והבירות הלב שיש לו בשלמות הביטחון, זה לא תוספת מעלה, אלא זה הכרח שכולנו נעמוד בזה. לא רק יחידים, כל כלל ישראל. ונשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא לא רצה שיתחלקו כל ישראל למשמרות? נגיד, התחלקו ישראל לשבע משמרות. כל משמר ישמור את השמיטה בשנה שלו, וכל אחד יעזור לחברו בשנת השמיטה שלו. אז כולם ישמרו שמיטה, כל אחד בשנה אחרת. וככה יוכלו לעזור אחד לשני. פטנט, לא? השם לא רוצה ככה. גם זה היה ניסיון. אבל השם לא רוצה, הוא רוצה שכולם בשנה אחת, וכולם ביחד, וכולם שואלים, מה נאכל? ואין אחד יכול לשען על חברו, אולי הוא יטיב עמי? ואם כל ישראל ישמרו שמיטה, ויבוא אחד ולא ישמור שמיטה, ויחליט שהוא מטיב לכלל, זה לא הטבה, זה אכזריות, כי התורה דורשת שיפקירו כולם את כל הסיבות הטבעיות, וישענו שנה שלמה רק על אביהם שבשמיים. הקדוש ברוך הוא הייתה לו בעיה להוציא את עם ישראל ממצרים, לתת להם קצת שקט נפשי ולהצמיח להם עצים ופירות ופרדיסים במדבר. לא היה לו בעיה, נכון? ואז היו רואים מול העיניים כל הזמן, איזה יופי, היו רגועים. לא. הם רואים מדבר צחיח. אין מים. אין לחם. אין תבואה. אין פירות. אין ירקות. מיליונים, הולכים במדבר עם ילדים קטנים. מאיפה מביא להם הקדוש ברוך הוא אוכל? מן השמיים. למה מן השמיים? מהמקום שבעולם לא תוכל לחשוב שמשם יגיע האוכל. ללמד, תפתח באלוהים. לא יום, לא יומיים, לא שנה, לא שנתיים, 40 שנה, כל יום. צריך להמתין שירד המן. וכמה? לא כמויות. אתה יכול לקחת רק עומר. ככה. מלוא החופן. זה הכל. אם תיקח יותר, ירום תולעים. תלמד הסתפקות. עין טובה. תפתח בשם. מים, אתם רוצים מים. אנשים צמאים, חם, מדבר. איפה יש ברזייה? אין. יש סלע שמתגלגל ומוציא מים למיליונים כל יום. וזה הולך נהרות לכל שבט. למה עושה את זה השם? ללמד את עם ישראל ביטחון. תפתחו בי. ועל זה הוא אמר, זכרתי לך חסד נעורייך. לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אתם לא ראיתם זרעים. לא נרגעתם. אתם ציפיתם שזה יבוא ממקום שאין שום צ'אנס. וזה בא יום יום. יום יום. גם כשחטאתם במדבר ירד המן יום יום. השם אמר שאנחנו נצום ביום הכיפורים כל ישראל. יבוא אחד יעשה טובה לכולם לבית הכנסת ויחלק להם שוקולדים, שתייה. זה עושה טובה או זה רשע מרושע?
אדם שיבוא וייתן לאנשים בשנת השמיטה פטנטים לעקוף את השמיטה, הוא רשע מרושע. השם רוצה שכולנו נהיה במדרגה של מלאכים. על זה נאמר, ארור הגבר אשר יבטח באדם. אוי ואבוי לזה שבוטח באדם ולא באלוקים. הקדוש ברוך הוא ישאיר אותו לבטוח באדם ולא יעזור לו השם. שמחת עליו, לך איתו עד הסוף. יהיה לו, יהיה לך, לא יהיה לו, גם לך לא יהיה. ועוד יותר, ארור הגבר אשר יבטח באדם, בעצמו גם. אומר, מה אני אעבוד, אני אעשה, יש לי עסק, יש לי פה, יש לי שם. אומר, תיזהר, תיזהר, אתה ארור אם אתה בוטח בעצמך. ארור הגבר אשר יבטח באדם. אדם חושב שבהתחלה הוא יעשה כל מיני פעולות טבעיות לארגן לעצמו, אבל בסוף יתברר לו שהוא יישאר כמו ערער בערבה. לא יראה כי יבוא טוב. מי שנשען על בשר ודם, הוא עובר. וגם התקווה עליו תעבור לו. אבל מי זה בעל צד המעלה? ברוך הגבר אשר יבטח באדוני. והיה כעץ שתול על פלגי מים, בעל יובל ישלח שורשיו. עץ שהוא כל הזמן על המים נותן פירות, פירות טובים, בריאים, לא מטולעים. אדם שהוא בוטח בשם הוא כמו עץ ששתול על פלגי מים. אדם שמשליך את כל החשבונות, מפקיר את כל הסיבות הטבעיות, וסומך רק על הקדוש ברוך הוא, למרות שזה נגד השכל הטבעי. אדם שרואה שאין מאין יבוא עזרי, רק מעם השם, אדם כזה הוא יהיה תמיד כעת שתול על פלגי מים. כי מי שמשליך את ביטחונו על השם, ועומד חזק בביטחון, הוא יראה שכל הסיבות שבעולם משועבדות אליו ולא בדרך טבעי. כי המדרגה של הטבע לתורה זה כמו מדרגה של עבד לאדון שלו. הטבע הוא עבד לתורה. מסופר על רבי פנחס בן יאיר, תנא קדוש, שהלך למצוות פדיון שבויים. בדרך הוא הגיע לנהר ששמו גיני. בנהר הוא גדול מאוד ואי אפשר לעוברו כך. ואין, לא היה לו אפשרות, אין רב סודה ואין כלום. מה עשה? עמד ואמר לנהר, חלוק ממך. הנהר לא הסכים. אמר לו, אני עושה ודאי ואתה עושה ספק. אני ברגע זה שאני עובר כאן, אני מקיים את רצון הבורא. אני עושה ודאי. אתה ספק אם תצליח במצווה שאתה הולך אליה. אמר לו, חלוק ממך אם לא גוזרני עליך שתיבש. אני אבש אותך. חלק לו. כמו קריעת ים סוף. ועבר. אחר כך היה שם עוד מישהו, אמר לו, גם לא תחלוק. היה עוד אחד, אמר, גם לא תחלוק. למה? כי הוא עסוק במצווה. הטבע לתורה זה כעבד לאדון. מי שמקיים את התורה באמת, הטבע זה עבד שלו, הוא לא מפריע לו הטבע, רק עוזר לו. לא יכול להפריע לו. רבי חנינה בן דוסה התלוננו לפניו ואמרו לו שיש נחש הקרוי ערוד שהוא מפריע להגיע לבית המדרש. אמר להם, הראו לי את מקומו.
הראו לו, הכליס את רגלו לתוך החור, יצא נחש והקישו, ומת הנחש. לקח את הנחש על כתפיו, והלך לבית המדרש. אמרו לו תלמידיו, רבנו, איך זה? אמר להם, ללמד אתכם, שאין ערוד ממית, אלא חטא ממית. מי שיש בו חטא, הערוד ממית אותו, הנחש ימית אותו, כי הנחש הוא שליח מאת הקדוש ברוך הוא. עקרב הוא שליח מאת הקדוש ברוך הוא. זבובים יתושים מטרידים את האדם, הם שליחים מהקדוש ברוך הוא. אבל מי שהולך עם השם כמו שצריך, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו, גם היתושים, גם הזבובים, עקרבים, נחשים, כולם ישלימו איתו. כשזרקו את יוסף לבור, אמרו אם הוא צדיק, אז הוא לא ימות. כי נחשים ועקרבים לא יכולים לפגוע בצדיק. אם הוא לא צדיק, אז הם יפגעו בו, הם שליחים להרוג אותו. מי שמקיים את התורה כפי שהשם מצווה, הטבע עבד שלו. מי ששומע לקדוש ברוך הוא בשביעית, השם מצווה ברכה לשלוש שנים. 1,200 שנה היו בתי מקדש ומשכנות. מצוות שמיטה דאורייתא זה בזמן שבית המקדש קיים במשכן. ובעולם לא החזיבה השמיטה בשעה ששמרו עליה. ותמיד הארץ נתנה פי שלוש. אפשר היה לבחח. אם פעם אחת התזייף, רואים שהתורה לא קיימה. אבל לא היה פעם אחת. אף אחד לא בא ואמר שהתורה לא קיימה. הפוך. כל אחד שעשה ראה. נו, אז מה הבעיה? שיודעים שיש אלוקים אמת, והבטחתו אמת, ואני השם לא שניתי, ולא אשקר באמונתי, ממילא אפשר לבטוח עליו ב-100%. שאל אחד, אם אני אסגור את עצמי בחדר, האם יגיע אליי המזון למרות שהחדר סגור? אמר לו החכם כן. אמר לו כיצד? אמר לו אם מלאך המוות ישיג אותך בחדר סגור, גם מלאך של מזון ישיג אותך בחדר סגור. כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. לקדוש ברוך הוא יש מלאכים, הם חודרים קירות. אין בעיה. מה שהשם רוצה, זה מה שיצא וזה מה שיהיה. כל שעלינו לעשות זה לבטוח בקדוש ברוך הוא, להראות שאנחנו בוטחים בו, ואז נזכה להנות מהבטחתו. הבוטח מובטח. הבוטח באדוני חסד יסובבנו. מכל מקום יגיע אליו חסדו של הקדוש ברוך הוא. אם הוא יבטח בעצמו, הוא יכול לזרוע אחרי חרישה, הוא יכול להמתין ולצפות, בסוף יבוא לו גשם במאי, ו-15 מיליון הלכו. אז רבותיי, למדנו פה קצת ביטחון, לקראת שנת השביעית, וצריכים כל אחד מאיתנו לשים לב שזה לא רק על שנת השביעית. זה בכל יום ביום. במשך כל ימי חיינו צריך לתלות ביטחוננו רק בשם, ושתהיה לנו עין טובה, מידת ההסתפקות. הבעיה שהאדם רוצה מותרות, עוד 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 עוד, בעל תאווה, יש לו עין רעה, לא מספיק לו, גם של חברו הוא רוצה. לכן האדם הזה ממית על עצמו אסונות,
הוא חי תמיד בדאגה, בקנאה, תמיד הוא תרוד, אין לו זמן לכלום, הוא רוצה להספיק עוד ועוד ועוד ועוד. ממילא אין חייו חיים, הוא עוד לא הספיק לאסוף, הוא כבר מת. במשאיר לאחרים חלו. ריש לקיש, לפני שנפטר השאיר קאבה דה מוריקה. קורקום, קצת קורקום נשאר לו. לפני שהוא נפטר הוא אמר ועזבו לאחרים חלם. תראו כמה כסף השארתי. אני נפטר ותראו כמה כסף השארתי. כמה? כולה 5 שקלים. לא, לא על זה הוא דיבר, הוא לא היה קמצן. הגאון מווילנה מסביר שמה שהוא אמר זה בשביל להביא את הקאבה דה מוריקה הייתי צריך לעבוד. בעבודה בכסף שהרווחתי הבאתי את הקאבה דה מוריקה. עכשיו שלא נהניתי מזה ולא נשתמשתי בזה, הזמן שעבדתי בשביל זה הלך. יכולתי ללמוד בזה תורה. זאת אומרת, הזמן הלך בשביל כלום. אתם שומעים חשבון? שמעתם חשבון? איי, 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 איי. אחד החכמים קנה לו בנו, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, נעליים חדשות. והוא התחיל לבכות. למה הוא בוכה? הוא אומר לו, מאז שקנית לי את הנעליים, אני מפסיד כל יום דקה לסרוך את הסרוכים. עד עכשיו היה לי נעליים ישנות, קרועות, אבל בלי סרוכים. עכשיו אני צריך להתכופף ולסרוך סרוכים. לוקח לי דקה כל יום, זה 365 דקות בשנה. כפול החיים, תאר לך כמה אני מפסיד, של סטרוכים. חשבון של חיים, למישהו יש בכלל ערך לחיים? מישהו בכלל מבין מה זה זמן? אנשים אין להם ערך לזמן. אתם יודעים למה נותנים לחתן שעון זהב? בשביל להגיד לו שהזמן שווה יותר מהזהב. שכל הזמן שתסתכל, תראה שהזמן יותר מהזהב שיש לך על היד. אפשר להחזיר זמן? אי אפשר. זמן שהלך מת. אז כל רגע שאדם זוכה לנצל, אשרה ואשרה חלקו. כל רגע שהוא מוכיח על השם שהוא בוטח בו, אשרה וחלקו. אבל אם בן אדם עושה קומבינות, יהיה בבית. לא רק שהוא יפסיד, הוא גם יענש. וזה חבל. למי שיש שאלות, בבקשה. תן לו בבקשה פה מיקרופון בפינה. הלו, הרמת אצלי, תוריד. יצחק, בדיקות עושים לפני. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אם אתה יכול לברך את בנימין בן סבירסה, הוא במצב קשה בבלינסון. בנימין בן? סבירסה. סבירסה? רפואה שלמה, מהרה. שאלה. תן לבחור פה, בכחול. הרב, הרב אמר לגבי הביטחון בהשם, עכשיו כל האדם נמצא חופש מחלקו כמעשר.
מעשה, לא כמעשה. עכשיו, מה קורה במצב שמחכים יותר, כאילו, מפרשים יותר? גם באמונה של... אדם שאין לו מספיק כסף, לא יפריש יותר מחומש, שלא יצטרך לבריות. אבל עד חומש, זה 20% ממה שהוא מרוויח, צריך לתת לך תחילה. מעשר זה בדיעבד. עכשיו, כאן זה סוג של נס. היה מקרה שנצל ברוך השם, זכיתי לתת יותר. קצת הגזמתי אפילו. עכשיו חשבת שזה חצי, אבל ברוך השם יצא לבאותו חודש איכשהו הכנסה מכל מיני מקומות, אפילו כל מה שנתתי, כשחשבת שזה חצי בעצם מההכנסה, יצא כאילו מעצל בסוף של דבר. אז כאילו, לא יודע, קיבלתי רושם שכאילו, לא יודע, אני הרגשתי ככה שאפשר לתת כאילו גם, אם זה בא בקטע של ביטחון בהשם, זה בא למעשה טוב. אם אדם יש לו ביטחון בשם יתברך, אין בעיה. אבל שלא יגיע למצב שיצטרך לבריאות ואחר כך יחלש. אם הביטחון הוא ביטחון לאורך כל הזמן, בשום מצב, גם אם לא יהיה לו עבודה, לא ישתנה מצבו בביטחונו, אז ודאי שהאדם הזה יזכה לראות דברים גדולים. אבל אם זה ברגע שיש לו הוא בוטח, אבל שלא יהיה לו הוא לא בוטח, זה בעיה. אתן לך דוגמה. היה בן אדם אחד, שהיה עשיר אדיר, והיה לו צי של עוניות. והייתה התקפה של שודדים פיראטים ששדדו את העוניות שלו והטביעו אותם. וכל הצי שלו שקע בים. עכשיו, מי יכול לבשר בשורה כזאת לאדם כזה? הרי הוא יכול למות בן רגע. הודיעו את זה לרב של העיר, והרב אמר, אני אטפל בזה. הזמין את הבן אדם אליו, ואמר לו, בוא נלמד קצת. פתח לו שער הביטחון של רבנו בחיה, בחובת הלבבות, והתחילו ללמוד ביטחון. ותוך כדי שהם לומדים, הוא אומר לו, נו, אתה חושב שיש לך ביטחון? אומר לו, כן. אני חושב שיש לי ביטחון, הדברים פה פשוטים, ברורים, חייבים לפתוח בשם בכל מצב. אמר לו, אתה חושב שבאמת יש לך ביטחון? אמר לו, כן. אומר לו, אם היו מודיעים לך לדוגמה שאחת מהאוניות שלך צללה במצולות ים, איך היית מגיב? אז הוא אמר, השם נתן, השם לקח, איש עם השם מבורך. אומר לו, יפה מאוד, אתה באמת, אני רואה בעל ביטחון ככה בקלות? אמר לו, כן. אמר לו, אולי זה בגלל שנשארו לך עוד הרבה ספינות ואוניות. אבל מה היה קורה אם היו מודיעים לך אחרי חצי שעה שעוד אונייה שלך שקעה? הוא אמר לו, אותו דבר. וככה התקדם איתו לאט לאט. הוא אומר לו, ועכשיו אני אשאל אותך את השאלה הכי קשה, מה היה קורה אם היו מודיעים לך שאתה עני ורש ולא נותר לך כלום כי כל האוניות שלך צללו במעמקי האוקיינוס. אמר לו, תן לי לחשוב קצת, בסדר? אפשר להיכנס לספרייה? אמר לו, כן. נכנס לספרייה, חזר על מה שלמדו, ובסוף יצא, אמר לו, תשמע, גם אם היו מודיעים לי דבר כזה, הייתי מקבל את זה ובוטח בשם בכל מצב. אמר לו הרב, אז אני מצטער להגיד לך שזה המצב, אתה עני ורש, הכל טבע בים. פאו, תעלף. נו, אז כשהוא העיר אותו אחרי זה, וככה עד שהוא תאושש, אני לא יודע כמה פעמים הוא חזר ותעלף, אבל בואו, בסוף הוא נשאר חי. אז הוא שאל אותו, מה קרה? הרי רגע לפני כן היית בטוח שאם יודעו לך דבר כזה, אתה מסתדר עם זה. ברגע שאמרו לך את זה, אתה התעלפת. אמר לו, תשמע,
לפתוח כשיש לך זה לא כמו לפתוח שאין לך. כל זמן שעוד אתה יודע שיש לך מאחורה, זה עדיין לא המבחן של ביטחון. המבחן של הביטחון יגיע רק מתי שלא יהיה לך כלום. אז לכן, אם היה לך לתת חצי, נשאר לך חצי. אבל אם אתה היית יודע שאם תיתן חצי, מהחודש הבא לא יהיה לך למשך שנה, אפילו פת לחם, השאלה מה היית נתן חצי? יש מצב שהייתי נותן. אין לי בעיה. אני מקווה שזה לא כמו הסיפור סיפרנו, זה הכל. תודה רבה. תהיה בריא. כן. תן לבחור פה. שלום ועוד הרב. זה קצת לא קושר להרצאה שלך. אני לא כל כך מאמין באלוהים. אני רוצה, אם אתה יכול, כאילו, אולי להוכיח לי, אם אתה יכול. הבנתי. תגיד לי, אתה חושב שהעולם הזה מורכב? כן. אתה חושב שדבר מורכב נעשה על ידי מישהו? כן. אתה יכול לנסות להסביר לי מי הרכיב את כל העולם הזה המשוכלל? העולם הוא העולם. העולם. כדור הארץ זה כלום, אתה קורא לזה כדור, זה לא כדור. זה עם כל הבריאות והחיות והדגים והכל. מי ברא את היקום? בריאה, קולה, כן, הכל, כולל כל חלקיה ומרכיביה. כן, לפי מה שה... לא לפי, לא לפי, דברתי עם שכל, בלי לפי. עם שכל? כן, מי יש לך, כן. אני לא כל כך אמרתי לך, אני לא... עזוב אותי מהם, דבר איתי אני ואתה, ראש בראש. אני חושב שהיה מפץ הגדול, כן. שהיה מפץ? לא מפץ, לא פיצוץ. אז מה היה? התרחבות. התרחבות של מי? של אנרגיה. מי זה האנרגיה? מה מי זה? מי זה? זה לא מי, זה מה. מה? מה זה אנרגיה? אנרגיה זה... אנרגיה זה. זה אנרגיה. מי עשה את האנרגיה? אה? אה? מי עשה את האנרגיה? לא יודעים. לא יודעים, אז אתה לא יודע. אתה מתחיל עם לא יודע ויוצא למסקנות. לא. כן, אם אתה התחלת עם לא יודע, איך הגעת למסקנה? לא יודעים מה היה לפני המפת הגדול, זה נכון. תודה רבה, אז לא יודעים. שנייה. אבל מבינים שצריך להיות משהו לפני. עכשיו מה שאני בא להגיד לך, במפת הגדול, כאילו, זה לא פיצוץ, כן? הרי שלא... ברור, לא נראה, כן, כן. אז משם כל ההיגיון שלנו התחיל. עזוב מילים, שואל אותך, הייתה אנרגיה, היה חלקיק קטן אפילו, שואל אותך מאיפה הוא הגיע. אנחנו לא יודעים עדיין מאיפה הוא הגיע, מאיפה הוא התחיל. אנחנו לא יודעים. ההיגיון שלנו ש... ההיגיון אומר שמה? שמשהו התחיל בלי להתחיל? לא, ההיגיון אומר שמשהו, כדי שמשהו יתחיל, צריך להיות מישהו שיהיה לפני, נכון? נכון, ככה ההיגיון אומר. כן, אז כל ההיגיון הזה, זה נוצר במפת הגדול. כל ההיגיון, כל החוקים האלה, כל ה... מה, מה, מה אמרת? הכנסת לי את השכל לתוך החוקים, לתוך ההיגיון, לתוך ה... מה עשית? כל החוקים וההיגיון שלנו, שאנחנו מבינים שלכל דבר יש משהו היה לפניו, כן. נוצר במפת הגדול בעצם. זה מה ש... אתה בסך הכל מחרטט את עצמך, וזה הכל. לא, זה... יש לך משהו אחר, כאילו... מה זה יש לי משהו אחר? אני יכול להגיד לך מי היה לפני אלוהים, למשל. אני אענה לך. מי? כבר. אם אני יודע שיש דבר, דוגמה, המצלמה הזאת, כן? היא מורכבת? כן. אני לא יכול להגיד שהמפץ הגדול עשה אותה. נכון. למה לא? אני יכול להגיד הכל, זה כזה, זה, זה הכל בפנים. בהתחלה, המפץ הגדול, זה לא... ההתחלה ממשיכה. זה יצר אותה, כן. לא, בהתחלה ממשיכה, למה שלא תמשיך לבד? מי יותר משוכלל, האדם או המצלמה? האדם. אז למה אתה יכול להגיד על האדם את זה ועל המצלמה לא? מה, שמה? שהמצלמה נעשתה דווקא על ידי האדם, והאדם נעשה דווקא על ידי פיצוץ. אנחנו יודעים שהאדם יצא את המצלמה. לא הבנתי. אני יודע שהאדם יצא. אבל אתה אומר שמצלמה לא יכולה להיווצר מעצמה. כי אני יודע שהאדם יותר מצלמה. אבל בתהליך אבולוציוני היא יכולה להיות לבד? לא, זה לא חי. אה, חי יודע, הטבע יודע לעשות חי. לא, האבולוציה זה בקשר לחיים, זה לא חי. מי אמר לך שאבולוציה זה בקשר לחיים? כי זה התפתחות של חיים. התפתחות של חיים. הבנתי. לא דומים. והאנרגיה היא חיה? האנרגיה? כן. לא חי. לא חי, אז איך נהיה חי מאנרגיה שהיא דוממת? איך נהיה חי? כן. זה מעטה, בדרך כלל זה בביוגנזה. שכשנותר כדור הארץ והכל, אז אחרי זה היה ים,
המערך הקדום, זה עשו ניסויים והגיעו לתוצאות האלה. ים זה חי? ים לא חי. לא חי. אוויר זה חי? אוויר לא חי. אדמה חי? אדמה לא חי. ממן, חנקן, חמצן, חי? לא. איך נוצר מכל האנרגיות האלה חי? איך נוצר? חי. נוצר, עובדה, עשור. מה? עובדה. עשור ויצא. עובדה. הנה, עובדה, מצלמה, שמתי אותה בשמש, בהתחלה חתיכת פלסטיק, באתי בבוקר, היה לי מצלמה. עובדה. אם אני אגיד עובדה כזאת, הכניס אותי להשפוז. לא, אבל עשו ניסוי וזה יצא, ויצא... איזה בא יצא? מישהו יצר חיים? כן. יש מיש, לא יש מאין. לא, מדומם. מדוממים יצרו חיים. איך, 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 תראה לי. הניסוי... מה, מה? אתה יכול לעשות את זה בעצמך? לא, לא, אני רוצה ללמוד. אוקיי, אז היה התנאים, היו נתונים על תנאים שהיו קיימים על כדור הארץ לפני 3.5 מיליארד שנה. בינתיים זה מילי, מה הלאה, מה עוד? בסדר, אז התנאים היו... מי זה תנאים? תנאים זה מה שהיה בכדור הארץ. מה זה תנאים? מה זה תנאים? כן, מילים, תנאים. מה זה משנה עכשיו? אני אתן לסביר. בטח זה משנה. יש לך מה קרה בניסוי. אני רוצה לדעת מה היה בשביל שיהיה חי. מה היה, אחי? היה ברקים, מלא... ברקים, מלא ברקים. זה חי או מת? אה? דומם, מה זה? לא דומם. מה זה? לא, לא כל כך יודע. אתה לא יודע להגיד. זה תוצאה של... תוצאה של מה? זה לא משנה לניסוי. של חשמל, של חברת חשמל. של מי? היה חברת חשמל? אז מה, מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? מאיפה זה נהיה? כן, מהשמיים, אה! מה זה שמיים? מה זה שמיים? כן, מה זה שמיים? אטמוספירה, אטמוספירה, סליחה. אטמוספירה, מה זה אטמוספירה? זה לא חשוב לניסוי, אבל. אני שואל, אבל אדוני, אתה אומר לי שהיו תנאים. אני רוצה לדעת מה היו התנאים. היה א', ב', ג', ד'. היו תנאים קשים, בסדר? קשים, קלים, אבל התנאים האלה כולם דומם. בסדר. עכשיו, התנאים הקשים האלה, כן. ידעו בערך. ידעו? יש להם ידיעה? לא התנאים ידעו. אז מי ידעו? המדענים שעשו את הניסוי. עזוב אותי מהם, דבר איתי על מה שהיה. על הניסוי. הם לא מעניינים אותי מדענים. הניסוי, שעשו את הניסוי ויצא חיים. עודי, עזוב אותי את החרטות שאתה מדבר, זה יש. מי יש לעשות יש, לא בעיה. אני רוצה... לא, הם דומם עשו חי. אדוני, עזוב דומם. אני רוצה דומם שהיה בהתחלה. תתחיל איתי שיהיה חי. מה זאת אומרת? קח את התנאים, תסביר לי אותם, תתחיל לייצר לי חי. איך עשו את זה בניסוי? לא בניסוי. בניסוי לא עשו שום דבר. עשו? לא עשו שום דבר. אבל עשו, יצא חיים. אי אפשר לעשות שום דבר. יצא חיים, עשו בניסוי. שמעת מה אני אומר? מי יש אפשר לעשות יש. מדומם אפשר לעשות חי? לא. אבל עשו. לא. אבל יצא. לא. אני חי. לא, לא, עזוב רגע, תגיד לי מה היו התנאים. התנאים. התנאים שהיו? כן. היו מלא סופות, רעמים. אה, סופות ורעמים, נהיה סבתוך, ומה קרה? לא כמו שאתה רואה. ברור, כמו שאתה רואה, ברור. ומה קרה? לא כמו מה שיש עכשיו. אז מה קרה? יותר... יותר רציני, ברור. עם סלסול וזה, כן. ובסוף, מה קרה? מה קרה? נוצר, מה נוצר? התערבב? כן. נוצר חלבונים וכל מיני כאלה. חלבונים? מאיפה הבאת שנייה חלבונים? אה? איך אתה יודע שנוצר חלבונים? כי זה עשו דמי ניסוי ויצא. איי, יבבה. תקשיב, מותק, אני רוצה להבין דבר אחד. יכולים אלה שהמציאו לך מדומם חי לייצר לי בן אדם חי? זה תהליך שלוקח הרבה זמן. איי, כך הרבה זמן, הבנתי, הבנתי, הבנתי. אני אגיד לך, תשמע, אתה רוצה לקנות אצלי דירה? תן כסף. ותדע לך, זה יהיה תהליך מאוד ארוך, לא בחייך תזכה להיכנס. רק אם יהיה פיצוצים עוד פעם אחר כך ותיווצר, אז בעוד כמה מיליונים אתה תקבל ממני את הדירה. זה מה שאתה אומר לי, הבנת? זהו. אז זה נקרא שכל ישר, אתה מבין? זה שכל ישר. עכשיו אני שואל לך שאלה פשוטה. כן. אני חי, ואני מבקש מהקדוש ברוך הוא א', ב', ג', ד', והקדוש ברוך הוא שומע לי. נותן לך? שומע לי. סתום. נותן? נותן, כן, מה שאני מבקש. אני מבקש חיים בשביל אדם מת, נתן לי. מבקש שאדם חולה סרטן יתרפא. אחי, אתה מת? כן. כן? כן. אני מבקש שחולה סרטן יהיה בריא, נהיה בריא. שאישה עקרה תלד, יולדת. שכך וכך, וכך קורה. להראות לי? ואם אני אראה לך מה תעשה? אני אמין לך. אה, ואז גמרנו, אתה איתנו? יאללה. תראה לו חיו יחיו.
אבל תשים לב לכל הפרטים בסרט, ותראה גם את הטופס של בית החולים. לא, אני רוצה שתראה לי, אתה. הנה, הנה, אני עכשיו, הנה, תראה. לא בסרטון, אני רוצה שתראה לי. עכשיו תראה. אני רוצה שתכי אמת. עכשיו תראה. לא בסרטון. אתה בא לי עם סיפורים של סופות מפעם, ואומר את זה בסדר. אתה לא חייב לעמד. אני מראה לך עובדות, ואתה אומר לי, לא, אני מראה לך את הסרטון. אתה לא יכול להחיות לי עכשיו מת? לא, עכשיו אתה תראה איך החייתי בן אדם שהיה מת. מוות ליני או מת? מת! טוב, תראה. שמי מיכאל, מיכאל אליאב, זאת אשתי שני. אנחנו בני 27, התחלנו להתחזק לפני בערך כשלוש שנים בזכות הדיסקים של הרב אמנון וההרצאות שלו, הרב אמנון יצחק. אנחנו רוצים לספר לכם על הנס שקרה לנו על הבוקר, נס שאין כמוהו, תחיית המתים ממש. התקדמה מאוד יפה, מרגע שנכנסנו לחדר לידה. באמת הכל התחיל כמו שצריך, והיינו מרוצים מהכל, מההתקדמות. היה אמור להיות לידה רגילה, פשוטה, כמה שאפשר. עד שזה התחיל להסתבך עם זה שבימי שפיר היו מים קוניאליים, שזה נכנס לריאות של התינוק. זה הקשה עליו לנשום, וממש לקראת הסוף, כבר הוא היה צריך לצאת, והדופק שלו היה נעלם מדי פעם. זה היה בלחץ, והרבה עזרה מהרופאים, ואני התאמצתי כמה שיכולתי. התחילו לעשות לידה כמה שיותר מהר, לדחוף שהתינוק יצא, שזה לא יפגע לו בדופק. בשלב מסוים נעלם הדופק והוא הפסיק לנשום. אני מבקש, התינוק הנולד שאני בת שבע, השם יציל אותו שיחיה בעזרת השם. אמן. הלידה נתקעה, לא היה כבר צירים שיכולים לעזור לדחוף, רק כוח מה שאשתי הייתה יכולה לעשות. בגלל שהזמן היה מאוד קצר, כי הילד כבר לא נשם, הביאו דחוף בקום בשביל לשאור אותו משם כמה שיותר מהר. כל התהליך הזה בערך רבע שעה, בערך 20 דקות עד שהתינוק יצא. ובאו עוד רופאים, ועל הלידה הזאת היו בערך 4 רופאים ועוד מילדות מסביב. המצב הסתבך, ברגע שהתינוק יצא אני עמדתי בכניסה לחדר ואני שומע שמברכים את אשתי, כל הכבוד, זהו, לחץ טוב, הוא יצא אחרי שחתכו ושאבו את התינוק מבקום. בסופו של דבר התינוק יצא ומברכים אותה על זה, אבל אני לא שמעתי בכי של תינוק והבנתי משהו לא בסדר, אני לא ידעתי בדיוק מה קורה שם. בזריזות קרו את חבל הטבור והניחו אותו שם, ואני רואה כמה רופאים בלחץ מטפלים בו ופתאום כל החדר נהיה כמרקחה ולחץ מטורף היה שם, ואני פתאום מבינה שמשהו לא בסדר עם התינוק. אז אני שואלת את הרופאים אם הכל בסדר ואף אחד לא עונה לי, ואני מחבקת את הרבנית ואני מסתכלת עליה והיא מרגיעה אותי ואומרת לי הכל יהיה בסדר בעזרת השם. ואני שואלת את הרופאים עוד פעם, הכל בסדר, הוא חי? אף אחד לא עונה לי. ככה במשך כל הזמן שהם טיפלו בו, אף אחד לא נתן לנו תקווה שהכל בסדר. הם כן אמרו מדי פעם הרופאים בודקים אותו וכבר יודיעו לכם, אף מילה מעבר לזה. אני ממש ראיתי כאילו הולכים להודיע לי שזהו חמודה, ניסינו הכל. התחלתי לבכות ואני רואה גם את בעלי חסר עונים שם בחוץ. ולמדתי בכניסה וראיתי פתאום מניחים מולי
תינוק בצבע סגול חום כהה כזה שהוא לא זז. אני ברגע הזה אומר הוא לא נושם, ואני מבין שמשהו באותו שנייה חשבתי חרב עולמי. אני יצאתי שתי צעדים החוץ לחדר, פתאום התחלתי לא להרגיש את הגוף מרוב, כי לא ידעתי מה קרה, והבנתי באותו רגע. אמרתי לה, רבנית, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. אני כל כך השתדלתי כל ההיריון לשמור על עצמי. הייתי קמה בבוקר עם בעלי לשמוע את ההרצאות של הרב. שהוא חזר בתשובה, הוא נהיה חי. ולא לשמוע שירים, ולא להסתכל בדברים שלא צריך כדי שהילד הזה יצא צדיק. לא יכול להיות שזה ככה. באותו זמן, כבר בערך רבע שעה, הוא היה בלי דופק. ממש היה לי קשה להאמין למקרה. לא האמנתי שזה יכול לקרות, שזה הריון 9 חודשים, וכל כך אתה מחכה לזה, וזה ילד ראשון, ואתה מחכה כל כך, ופתאום מוציאים לך פשוט גוש בשר כזה שלא זז, ואתה לא יודע איך לקבל את זה. תינוק ממש יצא מהבטן, לא תינוק חי. והרופאים גם לא דיברו עם אף אחד, היו בלחץ, התחילו לעבוד מהר על התינוק ולנסות לעשות לו אחייה והנשמה, ואחד מנקל לו את הריאות, אחד לוחץ לו במקומות, אחד מכניס לו מחט עם אדרנלין ללב. כמה דקות אני לא מצליח להירגע, אבל פשוט אחרי כמה דקות פשוט התאוששתי, אמרתי לעצמי, אין, לא יכול להיות שזה קורה לנו, לא יכול להיות שזה קורה לנו. והתחלתי לפתוח באשם, אמרתי, אין, הקדוש ברוך הוא, אני יודע שהכל יהיה בסדר, דבר כזה זה רק מהרב, מהשיעורים בבוקר, של אמונה בביטחון, שפעמיים למדנו את השער הזה עם הרב, וזה חיזק אותי, וזה נתן לי כוח, לא רק בזה, בדברים אחרים גם הרבה, אני ראיתי הרבה ניסים ונפלאות, זה שינה לי את החיים, האמונה הזאת ושאר הביטחון הזה, זה שינה לי את החיים, מאלף עתה, ופה זה היה הניסיון הכי גדול שלי, ואני לא אשקר, לא עמדתי פה במיליון אחוז, אבל כשאמרתי את זה וכשאימנתי את זה, ואני הולך במסדרון הלוך קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, ואני אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מאמין בך, אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא יכול לקרות דבר אחר, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. נכנסתי לחדר אשתי וצעקתי לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, הוא מחיה מתים, מחיה מתים, אמרתי לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. אמרתי לעצמי, אני אקבל כיסוי ראש, ובעלי בא לידי ואומר לי, אני אקבל על עצמי גם ללמוד 6 שעות, ואני מבקשת מהרבנית שתתקשר לרב ותגיד לו, אולי הרב יכול לברך אותנו, הברכה שלו תמיד עוזרת. אנחנו אין לנו מספיק זכויות שאלוקים יעשה לנו כאלה ניסים. אולי בזכות הרב אלוקים יעשה לנו פה איזה נס. אילו אחיה 1,000 שנים, לא אוכל שלם תודות לו. אם ישלחני למרחקים בחצי הלילה, רק שנייה, זה דחוק בית חולים. כן. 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 טוב, מה קורה שם? וכרגע מה מנסים לעשות? בסדר, אני לוקח בעזרת השם תענית 40 יום להצלתו בעזרת השם יתברך. בסדר. מי שרוצה, הילד יצא בלי דופק, תינוק שנולד. מי שרוצה לקחת עליו לרפואה, בבקשה. אשריך על חיי עולם הבא. אשתו של הרב הייתה ליד אשתי, הייתה עוזרת לו, והיא שלחה לו הודעה, והרב קיבל על עצמו באותו רגע 40 יום תענית, ועוד 2 אנשים קיבלו על עצמם שם לידו, ואני אמרתי להשם, השם, אני מקבל על עצמי 6 שעות ביום לימוד תורה, ועוד 40 יום תענית גם, אחרי ששמעתי שהרב קיבל, גם אני 40 יום קיבלתי. אשתו של הרב, הרבנית, שתהיה בריאה, צדיקה, מדהימה, כמה היא חיזקה אותי וכמה היא עזרה לי, בלי התמיכה שלה, אני לא יודעת אם היה לי כוחות לעמוד בזה. אחרי כל הקושי של הלידה, הלידה הייתה מספיק קשה, והיא עוד היה לה את הכוח לחזק אותי ולהגיד לי שהכל יהיה בסדר ושאלוקים יעזור ולקרוא תהילים. והיא בעצם נתנה לי גם את הדוגמה כמה אני צריכה להיות חזקה.
מחיית המת, מחיית הבן שלנו, והרופאים הצליחו להזיר את הדופק שלו. אחרי בערך 20 דקות אני שמעתי ככה מוניטור פתאום מתחיל לצפצף לעניין ולא צפצוף אחד שלם. אחר כך בעלי בא ואומר לי, מאמי בסדר, הכל בסדר, יש לו דופק, הוא נושם, הכל בסדר, תרגי, שמעתי אותו בוכה. ואז אנחנו התחלנו כמובן לבכות ולהודות לאלוקים, כי היה לנו פה נס גלוי, זה לא היה... היה לנו פה נס גלוי, התינוק ממש היה, יצא מהבטן, לא תינוק חי. עוד יותר פלא, שחי כל כך הרבה זמן שהוא לא נשם, אחרי שעשו לו בדיקות ולקחו אותו לטיפול נמרץ של תינוקות, אחרי ייעוץ בין הרופאים, וראו שהוא לא צריך טיפול מיוחד, שהוא הכל בסדר, רק צריך השגחה קצת יותר רצינית, אבל הוא יהיה בסדר, ואין לו שום פגיעה, לא במוח, שבמצבים כאלה, בגלל שלא מגיע חמצן למוח, אז יכול לפגוע במיוחד אצל תינוק. ברוך השם, לא נפגע לו שום דבר, והוא זז, והוא בוכה כמו שצריך. ברוך השם, אין, שבח לאל, שבח לאל. הקדוש ברוך הוא הכין אותנו הרבה הרבה זמן למקרה הזה, לניסיון הזה. נס גלוי, הרופאים עצמם היו עמומים. הרופאים עצמם לא יכלו להירגע אחרי זה. והיו שם מלא הרבה רופאים בחדר, וכולם ראו את הנס הגלוי הזה. אני לא יודע איך להודות לרב, עוד לא הספקתי עוד להודות לו על החיים שהוא נתן לי ולאשתי שחזרנו בתשובה. אני כבר צריך להודות לו על החיים של תינוק שנולד, שהוא קיבל על עצמו 40 יום לזכות שהוא יחיה. אז ככה שכבר כל המשפחה שלנו חייבים לו את החיים שלנו. ובעזרת השם יהיה סנדק, בעזרת השם, השם יזכה אותנו שהרב יהיה סנדק. ושהרב יבחר לו שם בעזרת השם, השם שהוא יחליט, זה מה שיהיה, אנחנו לא אכפת לנו, שהרב יחליט, מתבטלים לגמרי בעניין הזה, שהוא יחליט איזה שם שהוא רוצה, זה מה שיהיה. כי זה, יש לו חלק גדול בילד הזה, זה הילד שלו בדיוק כמו שלנו, ושל הרבנית גם. ותודה רבה לכם, ותתחזקו ותיקחו את זה, כי לא מובן מאליו כל הדברים האלה, כי כל יום ויום, עוד מתנה מקדוש ברוך הוא. למולד בני. רבותיי. אוי, אוי. אוי, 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 או
תודה. כן, מה אתה אומר חבר? יפה מאוד, אבל אתה יושב פה אחרי זה? כי אני יכול לדבר איתך כאילו לבד כזה? בחופשי, כן. כן, אתה יושב פה? כן. אז תודה, אני מעדיף לדבר איתך לבד. תהיה בריא במלא. טוב, שאלה אחרונה לערב זה, הנה הבחור פה מצד ימין. ערב טוב, הרב. ערב טוב. לפני פסח היית באליקים, שם דיברת על שבוע שבוע. כן. שבוע לימודים, שבוע עבודה. עכשיו, אני לקחתי את זה על עצמי באמת, לומד, אבל לא אצלך שם. למה כשבאתי אחרי פסח היית בדיוק בחול, בשוויץ, לא יודע איפה. כן. למדתי שם עם איזה בן אדם. בן אדם טוב, לימד. בן אדם זה טוב כשלומדים. אני לימד אותנו שם, הלכות קצת. ואז רחוק לי, מחיפה לשם, זה מאוד רחוק, המון נסיעות. אז עכשיו אני לומד בחיפה באיזשהו זה, אבל לומד לבד. אני לא יודע איזה סדר לימוד להכין לעצמי. אני לא מדבר על הביטחון, כן? אני ברוך השם נשוי עם שלושה ילדים. למדת פעם גמרא? לא, אף פעם לא. עכשיו התחלתי... לא, אז אתה צריך אבל מישהו שילמד איתך. לא, בשבועיים האחרונים האלה אני כל יום לומד שעה עם איזה רב. אבל במשך היום אין לי מי... אתה נשוי. נשוי. אשתך תסכים שאתה תהיה אצלנו שבוע? אני בכיף בה, אבל העניין של הנסיעות זה... לא, אתה תבוא, תישאר ותחזור בסוף שבוע. זה? חיסכון. אני צריך לדבר איתה, לא, היא לא תסכים. אולי כן. נולדה לי קטנה, בדיוק נולדה לי קטנה. אולי היא תהיה כמו אשתו של רבי עקיבא, שחררה אותו 12 שנה. השם יזכה אותך ללמוד תורה בכל מקום לשם שמיים כמו שצריך. עם ביטחון, ביטחון. ושיהיה לך ביטחון גדול בשם אלמה. ללא חובות, ללא חובות. בטח בלי חובות, מי מדבר על חובות? לא, שהשם יזכה אותי לבוא אצלכם שם בבית כנסת ללמוד שם. אמן. תהיו בריאים, אני מודה לכלל הקהל, הנה יש פה עוד אחד. תן לו פה רגע, נו הראשון. נזכר ברגע האחרון. תן לו פה ראשון, ראשון, פה, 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 ראשון, פה, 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 ראשון, אתה יודע מה זה ראשון? ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. לברוח מפיליון. אמן. רציתי לשאול שאלות בקשר לילות הקרובות שאמורות להיות, של רבי מאיר בעל הנס ורבי שמעון בר יוחאי. כן. מה אפשר לקרוא מחר, תיקוני הזוהר, זה טוב, כאילו... יש ספר המנהגים ששם מביא על ההילולה של רבי שמעון הרבה קטעים וכל מיני סיפורים ומעשים שהיו, הם גדולים וצדיקים שהיו הולכים שמה וקטעים מן תוך הזוהר, בעיקרון לומדים את הדברים שלהם. לא מומלץ ללכת כלל וכלל לשם. לרבי שמעון ורבי מאיר וכולי. רק בימים שאין תערובת כמו שהולך להיות שם. זה לא נחת רוח לצדיק. הצדיק לא סובל ערבוביה. יש שם ערבוביה שזה חמור ביותר ובאים לא בצניעות וכולי, והסיפורים שם גדולים ושחיתות חופשי על הבר, ולך תדע מה הולך שם.
צריך להיזהר בכל אופן. מאוד. אני אדבר על זה השבוע אצלנו בבית כנסת, אני ארחיב בזה, ואני אביא כמה מעשים להבין את חומרת העניין, ומה קדושת המקום, ואנשים לא יודעים את זה כלל וכלל. רציתי לשאול על התפילה שמי שתורם, נגיד, חי שקלים, תודה לרבי מאיר בעל הנס, איפה אפשר למצוא את הנוסח של התפילה הזאת? לא מכיר, אבל אתה יכול לתת את התרומה לכל מקום שמשתמשים בזה בביטחון לדברים האמיתיים. אוקיי, תודה רבה, תבוא חפיר. תהיה בריא. כן, ואחרון צ'יק? רק רציתי לשתף אתכם בנס. או. קיבלתי דיסק בהרצאה של הרב נו יצחק, ובשנת 2003 בברוקלין, ילד בן 4 במחלה סופנית בבטן, שעמד לגמור, הרב בירך אותו שהמחלה תעבור לסונים, לערפת, לראש, ואחרי שנה ערפת נפטר, ב-2004. נס מצולם. יש את הסרט הזה, נס מצולם. תודה לכם, ברוכים תהיו, מי שרוצה ציציות פה, כיסוי ראש, כיפות, מהשם יזכה אתכם לשמור את השמיטה כראוי בביטחון.